אני גרלניק ולדימיר, נולדתי ב-1930 במחוז בסרביה, רומניה. עד שנת 40 זה היה רומניה, לא רוסיה. בשנת 40 רוסים כבשו את בסרביה, המחוז הזה, ובמשך שנה אנחנו היינו מתחת של משטר הרוסי. ב-1941 התחילה מלחמה, ורוסים, הרוסים ברחו, ורומנים כבשו בחזרה מחוז הזה, ביחד עם גרמנים. זה התחילה מלחמה. אז אנחנו היינו במחוז הזה, נולדתי עיר קטן בשם של סיקוריאני. סיקוריאני. כן. אחרי כמה ימים הורו לנו, לכולם, לצאת מהבתים ולהגיע למגרש מאוחד. איפה הם לקחו הכל יהודים לשואה. למחרת לקחו אותנו משם לשואה, ובמשך 6 חודשים אנחנו היינו ברגל בכל מיני מקומות עד הגענו לשואה באוקראינה. מרומניה, בסרביה לאוקראינה. היינו משפחה גדולה, ובאמצע הדרך הם הכניסו אותנו לעיר ורטיג'נה. קוראים עיר הזה ורטיג'נה, איפה חצי מאיתנו נפטרו. או רומנים הרגו אותם, או הם נפטרו. אחרי 6 חודשים, אחרי שישה שבועות, הם הורים אותנו והכניסו לאוקראינה, למה התחיל החורף בשנת 41. Okay. התחיל חורף והכניסו אותנו למגרשים של קולחוזים, כמו קיבוצים, קולחוז. מה זה קולחוז? קולחוז זה כמו קיבוץ, איפה מחזיקים פרות, חזירים, כל מיני... אז כבר לא היו פרות, היו כל מיני חזירים, אבל הכל היה ריק כבר. אז במקום פרות וכל מיני דברים, הכניסו אנשים שם. שם בתוך הכפר הזה, חצי השני כבר נפטרו. זה היה בהתחלה הייתם בוורטיג'נה? כן. אחר כך הכניס אותנו לכפר בונדורובקה. בונדורובקה. זה עליית עיר ברשאדי. זה מחוז של ברשאדי, אוקראינה. גם אשתי הייתה שם. משם לוקחו אותה בגן... לרומניה, היא סיפרה לרומניה. כן. כן. משם לקחו אותה. אותי לא לקחו, למה ההורים היו בחיים. אז הם אמרו כי הם לא יתנו לה. שם אנחנו היינו בערך שנה. אחרי שנה התחיל רב גדול בעיר הזה, ואנחנו ברחנו משם. בלילה ברחנו למחוז עובדובקה. שם יש טעות אחת. בהתחלה הכניסנו אותנו כפר הזה וחזירים איפה הכל. זה היה קוראים קיריבקה. קיריבקה. אם אתה... אחרי שנה, כבר מברשת, אנחנו ברחנו לבונדורובקה. אחרי שנה ברחנו לבונדורובקה, כי בברשת התחיל רב חזק. הייתם בברשת, בונדורובקה זה בתוך ברשת. בונדורובקה. היינו בברשת שנה בערך. כן.
אחר כך אנחנו ברחנו לבונדרובקה. בונדרובקה זה בתוך באר שבע, אבל... זה בתוך באר שבע, כן. זה בתוך באר שבע. שם כבר היינו עד סוף המלחמה. היו שם גרמנים ורומנים, אבל גרמנים לא הורגו אותנו, כי רומנים לא נתנו להם. הם אמרו ככה, אם אתם רוצים להרוג אותם, תיקחו אותו אצלכם. אצלנו אל תרו להרוג אותם. היינו שם עד שנת 44, במקום הזה. בשנת 44 הכניסו רוסים כבר, ישחררו אותנו, ואנחנו הגענו בחזרה לסיקוריאנה, מאיפה רומנים לקחו אותנו. הגענו לסיקוריאנה, אבל אנחנו היינו שלושה ילדים בשואה. אז בזמן מתי רוסים נכנסו, הגרמנים הפציצו לנו והרגו את אחותי. אנחנו נשארנו כבר ארבע, אני אבא ואח, וכך אנחנו הגענו לסיקוריאנה בחזרה, איפה אנחנו... מהתחלה. כן. הגענו בחזרה. חזרת עם מי? חזרת לסיקוריאנה? עם ארבע? כן, בלי אחות. כולם ארבע אנחנו, אבל אחרי חודשיים, ארבע חודשים, האבא נפטר. כי הוא היה אוהב את אחות, הוא אמר, אם אין אחות, אז אני לא אחיה שם. ב-45 עזבתי סיקוריאנה לבד ויצאתי לצ'רנוביץ, כי לא היה מה לעשות שם לילדים. שכחנו להגיד שבאנו מצ'רנוביץ. כן, מסיקוריאנה. אני לא אמרתי עכשיו. באנו מסיקוריאנה לצ'רנוביץ. לארץ באנו מצ'רנוביץ. да לארץ באנו מצ'רנוביץ. אני הגעתי מצ'רנוביץ, ב-45 הגעתי לצ'רנוביץ. הלכתי ללמוד בבית ספר מקצועי. ב-49, 48 פגשתי את אשתי. מה למדת? למדת מקצוע, אני טכנאי של גרביים, מכונות גרביים. וכך אני עבדתי כל השנים במקצוע הזה. בשנת 60 אני גמרתי, הלכתי ללמוד בערב, וגמרתי תיכון. תיכון ופחות מאוניברסיטה, איך קוראים? לא אוניברסיטה ולא תיכון. מכללה. גמרתי מכללה ועבדתי עד 73. התחתנתי ב-49, וב-73, ביחד עם ילדים, הגענו לארץ. הילדים, אני לא אספר לך, אתה כבר יודע, היא סיפרה לך כבר. כן. זהו, זה הסיפור. אתה גם בארץ, אתה עבדת בתור טכנאי של מכונות גרביים? לא, אני פה עבדתי טכנאי בתוך טקסטיל, מכונות טקסטיל. עבדתי בארגמן ביבנה. היה מפעל מכונות טקסטיל. אחר כך התחלתי להיות חולה, שולחו אותי לפנסיה מוקדמת. ומאז, משנת 90 אני בפנסיה, נכות. מאוד. תודה. כן.